אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. גלריה בתוך קניון, גלריה מקצועית, היא למעשה תופעה יוצאת דופן וחריגה בכלל בארץ ובפרט בחיפה, ומכאן גם ייחודה. הגלריה עצמה תציג ותקדם אמנים בכירים ואמנים צעירים מחיפה ומכל רחבי הארץ. התכנים הנבחרים לגלריה נגזרים מתוך הסביבה שבה היא ממוקמת, כלומר הסביבה המסחרית זרה כביכול לגלריה עצמה, ועל כן היא מהווה קר יוצא מן הכלל לשיח ולמתחים ולדיאלוגים הן לאמנים והן לקהל הצרכנים. אני מזמינה אתכם לצפות בתערוכה, והדבר המפתיע ביותר הוא פשוט אנשים שמטיילים בגרנד קניון נדהמים לגלריה הזו, וחלק מהם אפילו אומרים שזה מה שהיה חסר לנו כאן, החל מהילד הקטן ועד לשוחר האמנות.